באמת הראשונה, באמת הכי מזוככת. אין בכלל רצון, אז אין מה להגיד שזה עדיף פנקציה. מה אמרתי לה? אמרתי לה, אם תרצי שיפסק הצונמי, באמת ייפסק. אבל הקטע הוא, שאם היא באמת תרצה משהו, היא תראה שזה כבר קיים, כי בנקודת האמת, אתה לא יכול באמת לרצות שלא יהיה צונמי. כי אם זה באמת, אם אתה מזוכח לאמת, אז אתה כבר, זה טוב לחייך שזה. עכשיו תשאלו, אז למה בכל זאת זה ככה? כאילו, אז אם אלוהים עושה את זה, אז למה, הוא רוצה באמת, אז למה הוא עושה ככה? זה שאלה. זה שאלה אחרת, כן, אבל בעיקרון, כשאתה מגיע לנקודת אמת, אז אתה רוצה את זה איך שזה. השאלה הזאת, איפה היא בספר? איזה שאלה? זה הנפרדות, זה כל הזמן. השאלה הזאת למה יש נפרדות? בכל הספר מגולגל. זהו, אבל אין את פרק אחד. יש לך, יש לך, מה שאתה, יש את זה ברוב הספר, יש את השאלה הזאת, יש לך. חיפשתי פה, לא ראיתי נפרדות. יש, יש הכל, יש הכל, מה שאתה רוצה יש, הכל יש פה. אם אמרתי לך שיש, את חושבת לו שאני אכתוב ספר בלי תשובה לשאלה הזאת? זהו, זה ברור שלא. יש לך לגבי סיבה, מה הסיבה של כל הדברים, ולמה, אני אגיד לך, כי זה בחלק ב', כל המילה נפרדות זה באות נון. זה שם. שם המלא דברים נפרדות. זה שם. כן, זה שם, זה לא פה, זה שם, בוא נראה. שיגעת אותה. יש פה מלא דברים.